שזו. איזה כיף שבאתם. כיף לנו. יפית, 70 אבנים כחולות. תתחדשי, מזל טוב. תודה. ספר תובנות? גם. ספרי לי עליו. הספר הזה הוא אסופה של קטעים, זיכרונות, כל מיני דברים שקרו לי במהלך כמה שנים האחרונות. אני כותבת מגיל מאוד צעיר, ניהלתי יומן חיים בגיל 13, הפסקתי לכתוב בו בגיל 24. לאט לאט איך שהתחילה להתפתח מדיה ואפשר היה לכתוב לאינטרנט בעצם, אז התחלתי לכתוב מאמרים בכל מיני מקומות. והיום את בלוגרית מאוד מצליחה. אמרת שאת כתבת יומן מגיל 13, אני כתבתי יומן ואני לא אשכח את היום, בגיל 20 ומשהו, פשוט הלכתי לבית של ההורים שלי ויש להם גינה ענקית ויש להם חבית גדולה מברזל, פשוט שרפתי את כל היומנים שלי. אמרתי, אני לא רוצה שאם קורה לי משהו שמישהו ימצא את זה, את הגופה שלי יאשפזו באברבנל. לא הייתי מוכנה לקחת את הצ'אנס הזה, זה נורא קשה להיחשף. היומן שלי באמת הוא המון מחברות צמודות אחת לשנייה. אני אוהבת להציץ בו מדי פעם ולראות איך הכתיבה התפתחה. יש שם שלבים של ילדה, בת 13, שנורא רוצה לומר, את יודעת, בזמנים שלנו, כשאנחנו גדלנו, אז לא היה אפשר לומר את הכל, לא היה אפשר להתייחס לכל דבר. בנות ככה... ואיך את היום כשאת קוראת את הדברים האלה, את שופטת את עצמך? כמה תמימה הייתי? כמה... היום אני מסתכלת על מה שכתבתי, וכל פעם אני עוברת על קטעים, על התבגרות, על התאהבות ראשונה. זה מה שרפתי ראשון. לא. את יודעת שאמרתי שם את הפרח הראשון שהחבר הראשון הביא לי, וכל מיני כרטיסים מסרטים של קולנוע אדיסון בירושלים, שהיום כבר רק אפשר לחלום על הקולנוע הזה. וזה נורא נורא יפה לראות איך ההתפתחות בכתיבה נדבך על נדבך. כמובן שמאז שהפסקתי לכתוב אותו התפתחתי עוד הרבה בכתיבה. ומה אנחנו נמצא ב-70 אבנים כחולות? 70 אבנים כחולות, בעצם אני לא תכננתי לכתוב ספר, נתחיל מזה. אני כתבתי ופתאום זה נהיה מחברת ככה אהבה, כמו סוכר ושמרים, וזה תפח, ואמרתי, אוקיי, אולי נעשה עם זה משהו. אז אני מביאה כאן משהו מאוד אותנטי בקטע של תיעוד רגשות, כמו שצייר מתעד את הרגשות שלו דרך ציור, וכמו שצלם עושה את זה דרך תמונה, אני מתעדת רגשות דרך זיכרונות, דרך כל מיני דברים שקרו לי במהלך החיים. יש המון תובנות... יומן מסע של החיים, של תובנות. לגמרי. תני לי דוגמה למשהו. יש שם קטעים שלא היה קל לכתוב אותם. הם קראו לי, אבל כל אדם שקורא את הקטעים האלה, זה פוגש אותו. מזדהה איתם וזה נוגע לו במשהו. הספר עוסק בהתמודדות עם אובדן של אנשים יקרים. הוא עוסק בהתבגרות מאוחרת מעל גיל 40. אנחנו אנשים מתבגרות אחרי גיל 40. נושא רגיש, גם אצלי וגם אצל העורכת. כן. וגם יש התבגרות של מה שבינו ובינה. הזוגיות שלנו גם צומחת ומתפתחת, והכנסתי לשם כל מיני קטעים בהקשר הזה. ובעיקר זיכרונות מבית טוב שגדלתי בו, גדלתי בכפר קטן בירושלים, מההורים שלי, כל מיני קטעים שפוגשים באמת הרבה אנשים בכל מיני נקודות זמן, זה מאוד יפה. ותוך כדי הכתיבה את חווית את החוויה קצת אחרת? של הכתיבה עצמה? תוך כדי הכתיבה, את הזיכרון, את חווית בצורה קצת אחרת? אני בדיוק חשבתי על זה היום בבוקר, ששאלתי את עצמי מה הייתה ההשראה שלי בכלל להעיז ולבוא ולכתוב ספר, וגם לקרוא לעצמי סופרת, שזה לגמרי מבהיל מי אני שאהיה סופרת.
סופרת בכלל. אבל אני אומרת שההשראה שלי זה ריחות. כשאני נכנסת למעלית ומישהו קילף תפוז, אז זה שולח אותי באיזה ויש לאיזה שנת 84, לאיזה זיכרון שיש לי ממשהו שקשור בריח, ואני מתחילה וכותבת, אני בכלל לא ידעתי שזה היה בזיכרון, זה עולה. אותו דבר כשאני הופעה בבית, מבשלת המון, עושה חיים, הריח של הדגים החריפים, הפלפלים, איך שהן רוקדות הסודניות בסיר, זה מזכיר לי את אמא שלי וסבתא שאיך הן היו רוקדות כשהן היו מבשלות, בכזאת שמחה ואהבה. וזה פותח, זה מוציא. אז יש לי המון התעסקות עם ריח, זה המון השראה. אז את כל זיכרונות הריחות והתובנות אנחנו נמצא ב70 אבנים כחולות.